שמענו על כך כבר אתמול בבוקר, אבל כמובן ככל שחולפות השעות מתרבים הפרטים. המחירה של חברת פלייטיקה לתאגיד סיני ענק, אנחנו מדפדפים לעמוד ה-14 בדמרקר. פלייטיקה הוקמה בישראל וכבר נמכרה בעבר לפי שווי נמוך בהרבה לרשת בתי הקזינו האמריקנית סיזרס אנטרטיינמנט. אולי מוכר לחלקכם השם סיזרס מהקזינו בווגאס ובאטלנטיק סיטי. כעת היא נמכרת לקבוצת חברות סינית בהובלת חברת המשחקים ג'יינט אינטראקטיב. תג המחיר 4 מיליארד ו-400 מיליון דולר. בקבוצה הסינית שרוכשת את פלייטיקה נכללת גם קרן ההשקעות של ג'ק מה, מייסד עליבאבא הסינית, מי שזכה לכינוי סטיב ג'ובס הסיני. החברה מעסיקה 1,300 עובדים, מתוכם 300 בישראל, ומנכ"ל פלייטיקה ומייסד שלה רוברט אנטוקול מבטיח מטה החברה יישאר בהרצליה פיתוח לאור איכות כוח האדם בישראל. נחיה ונראה, אבל בינתיים כאמור מחירה יפה ומושקעת. לא הגענו עוד לכלכליסט, אז בואו נעשה את זה עכשיו. המלצות הוועדה להגברת התחרות בבנקים בדרך לכנסת. הממשלה